צו דיווח. שטח אש תומד. תיקת על המזבח. לא יסיר מה. אומר רשא, מה זה אש תומד? אש שנמה בו תומד. היא שמדליקים בו סנאז. שנאמר להלס בו נאה תומד. אף היא על המזבח החיצן תיקת. אש תומד, האש של הנאה, של המנורה, שכתוב שם להלס נאה תומד, זה אש תומד. זה אש תומד. תיקת, מאיפה לוקחים את האש של המנורה? לוקחים אותו מהמזבח. אז אש תומד הולך על האש של המזבח, צריך להיות תמיד. גם האש תומד של הנר המנורה, תדליק אותו מהאש הזה. מחברים את שתי האישים האלו ביחד, אז הוצאים מאיתנו משהו. המהלך שאנחנו מדברים, יש את המועיניים. מועיניים אומר שכלל ישראל ישבו בליל תזבוב, בלילה שאנחנו עושים את הסיידה, הם עוד לא יוצאו ממצרים, הם עוד היו במצרים. זה היה מקס בחויס, כלל ישראל הולכו את הכל מפייסח. מישהו אמר לי, הערת נכונה, שהאיסה של חומץ רק נכנסה ברגע שכלל ישראל יצאו ממצרים. גם זה כבר מפייסח. אבל כל מפייסח עצמו, עשו לאכול עם חומץ. כל מפייסח עשו לאכול עם מצה. השעה, לא חייר, איזה שייכס יש מקום פייסח מהמצה? הוא עושה שייכס עצמת מצווה. קום פייסח, קום פייסח. מצה זה מצה, הוא תומניש. אם מתי שכלל ישראל יצאו ממצרים, התחיל העין של מצה רק בבוקר, מתי שיצאו, אופ, אנחנו גמייק את אסן חומץ, אז מה בעל, אותו שנאכל את הקום פייסח דווקא עם מצה? ראה לי. שכתוב במדרש, מה זה עשה היה עבוד הזורה של המצרים? כתוב שהקדוש ברוך אמר בשבת הגדול, מיקחם מבאוסה, שהמצרים עמדו שם וראו, ואיך שהיהודי לוקח את עבוד הזורה שלו וקושר את זה וחכו שניים ולא אמרו שום דבר, מה אלה היה נס גדול. מה המדרש, מה היה שם, איך עבדו את עבוד הזורה של עשה הזה? והמדרש אומר שהכהנים של המצרים היו בונים תנורים ענקיים, מפתחים לראות את האש עליהם. מעל התנורים טילו הכבשים, עשה המטל מלמעלה, לא סוגרים דבר ידזור מעל האש. בתוך התנור היו מכניסים בצק, אבל לפני שהכניסו את הבצק, היו שופכים בתוך הבצק בירה. היו רואים איך שהשה מתאר למעלה, והבצק מתרומם לשה. אז הם סימנו אותם, תשמעו, תראה את הכוח של עבוד הזור הזה. אפילו הבצק מתרומם עליו. ואנשים קנו את זה, אחר כך אכלו את האוכל הזה, את עבוד הזור, מהבצק הזה. ויש היום, יש כאלו ציורים ששאירו מהמצרים, ואפשר לראות את התמונות האלו, איך שיש שה למעלה על תנור, והתנור בוער, ואנשים אוכלים כאלה כיכרות ענקיים. ומילא הקדוש ברוך הוא אמר, שבשביל לעקור את עבוד הזור הזה, של המצרים, ניקח את השה שלו ונקשור אותו למיטה,
וניקח את הלחם ונאכל מצה. נראות להם שהכל שטויות והבלים, סחי צריך שום לגן צמאס. אבל המועניים אומר שכלל ישראל אכלו את הקורבן פסח עוד לפני שיצאו ממצרים, כבר אכלו את הקורבן פסח. המועניים אומר שהתיישבו ואמרו עבוד המין אלף עד במצרים ויציין השם ועד בריאות חזוק כזה, אז לא יצאו ממצרים. אבל היה להם כזה ביטוחן, רק ומינה שהקדוש ברוך הוא אמר להם, בחצור ישראל לילה, יוצאו בתוך מצרים, יוצאו במצרים, ואצלהם זה כבר היה חתום, הם יוצאים היום בלילה למצרים. אפילו שעוד לא יוצאו בפועל, המין שלהם היה כל כך חזק שהם יוצאים במצרים. המועניים מסביר שכתוב, עלו לעובד עבוד עזור, עלו לעובד עבוד עזור, שכלל ישראל יעובד עבוד עזור במצרים. לא מסתבר לו הדבר הזה, לא יכול להיות שאם השתחוו לאיזה פסל, הקדוש ברוך הוא יוציא אותם ממצרים. כי זה מהדברים שכל כך חמורים להשתחוות לעבוד עזור, שהקדוש ברוך הוא לא היה מציא אותם ממצרים, היה את זה. אז אם ככה, מה פירוש עלו לעבוד עבוד עזור, לא עבוד עבוד עזור? אומר המור עיניים, פשט את אחר. כלל ישראל היו בצער, היו בכאבים, היו בדחקס. היו במצרים, ואני נלעי נעבי דקושו, אז הם לא קולטו שזה בעצם עבודת השם. אדם עובר כאב, אדם עובר מעבר, אדם עובר זכות בטריניה על זה, למה זה קורה לי? למה דווקא לי זה קורה? מה רוצים ממני? למה אני נפלתי? ולמה, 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 ולמה? יש תרוצים וחשוב ולמה, ותרוצים ולמה. עבודה של אדם הוא שלא יחשוב שזה עבודה זרה. כלל ישראל במצרים חשבו שכל העבודה שלהם שהם עובדים כל כך קשה במצרים, זה פשוט זר דקזח, אין איזה שום שייך לעבוד את השם. חושבוך יחדיר להם לא, כל המעברים שאדם עובר, חושבוך מדבר עליך מזה. חושבוך נותן לך כאב שלו, לק, מה כאב שלו, מה שיש לו, זה... הכאב שיש לך זה אפס ועין כנגד הכאב שיש לו מהפגם שלנו. אז בעצם הקדוש ברוך הוא משתף אותי. איך, מה זה נקרא חבר הכי טוב? שאני יכול לגלות לו מה שכואב לי. אני לא אגלה למישהו שאני לא חבר טוב יותר לגלות לי מה שכואב לי. אני לא אשתף אותו מהכאב שלי. אז במילא, ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן לי כאב, בעצם אני קיר וסלקים לי טוב. הקדוש ברוך הוא משתף אותי מהכאב שלו, אז טוב לי מזה, כי הוא בחר בי שאני אחיה את זה. זאת אומרת, הוא נותן לי את הכאב לא בשביל הביצי, לא בשביל לקחת ממני, לא בשביל להניש אותי, לא בשביל להניש אותי, לא לקחתי, תן לי את זה, כי הוא רוצה שאני, הוא מחפש, הוא מחפש חובה אני יכולה לשייך, הוא מחפש מישהו שיהיה איתו, ומכתוב לי כי אינסי, למענה הוא מתחיקך, עד אבא, על ידי זה אני חי איתך, איזה מלך, כשאדם חי את הכאב כשל עצמו, אז הוא נמצא בכאב, הוא נמצא ביוש, נמצא בעצבות. אבל ברגע שהכאב זה לא בשבילו, עד אבל הכאב זה כאב שהקדוש ברוך הוא משתף אותו עם זה, אז הוא מתחיל לחיות שם, אבל לא שמור שם. זה היה כלל ישראל במצרים, היו מצב של עבוד עזור, חשבו שהעבודה שהם עובדים זה זר לגמרי, עד שהקדוש ברוך הוא ראה להם, שלא וצייסי וצלתי וגאלתי ולקחתי עשר לי לאום, ומצרים זה לא מציאות, מצרים זה סיבה, כי לא יכלו להגיע לקבול הסתורי בלי מצרים. הארי אומר שזה קור הברזל, הקדוש ברוך היה צריך למרק אותנו. מה זה למרק אותנו? היה דור המבול, היה דור הפלוגה, היה מספיק מעברים שאנשים חשבו שהם בלבטם על העולם, קדוש ברוך עשה אותנו ככה קטן, והם תשארתים. עכשיו אני השם הוציא אותי מארץ מצרים. ומילא זה היה דרך להגיע לקבול הסתורי, לא היה דרך אחרת. ומילא זה חלק מעבוד עזור השם. יש את בינו מפשיסחר עכשיו שאומר, רויצה בצ'יבה אנחנו אומרים, מולכת השם, רויצה בצ'יבה. מה זה רויצה בצ'יבה? המקבל צ'יבה, מה זה רויצה בצ'יבה? רויצה זה נקרא שהקדוש ברוך הוא רוצה את כל התהליך
שיבה צריכים לפני כן לדוס. אז הקדוש ברוך הוא גם רוצה את מה שהביא אותך לידי שיבה, לא יצא בשיבה, רוצה את כל התהליך הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הנורך השם הלקחו, אשר הצליחו, גם מעץ מצרים, זאת אומרת, אני צריך את כל התהליך בשביל לקבול לספר. גם את המצרים וגם נורך השם, מלס יש כאן עבוד את זו, דן אחרי החייב, עודם, לרס, את עצמוי, כאילו, הוא יוצא ממצרים. מה זה כאילו יוצא ממצרים? שכמו שבמצרים זה לא היה עבוד דזור, זה היה עבודה שהקדוש ברוך הוא שם אותך שם עבוד, והנה הוא יישא אבא מאה שונו, שהוא תכלס, ואחר יצא בחיש גודל, שאתה תתחיל לראות את הקבלות הטוב. זה אותו דבר, כל מעבר שיש לך, אני רוצה שתחיה את זה, שזה הקדוש ברוך הוא. אלה זוג תדוד, זה אל בזר זוג תדוד. נה מיצו ותויר אור. הדלוקס המצווה די התורה זה לדביק לחווה המצווה בשור שבתורה. זה אומר ככה, יש הבורה ושלהבס הוא עולם אליהו בלב הודום, אריס אוריס נפשוי ברויסוי גוידל חסדי השם יזבורך, שאויסים כל איש יסור בכל רגע ורגע בכל עניונים. אדם בכל המעברים שלו, בכל מה שהוא עובר, הוא רואה פה ושם איך שיש פה יד השם, שהוא צריך משהו, סיכים, סקלאפ, על הדקה, קדוש ברוך הוא נותן לו את זה. אז משם יש עבורה ושלבס, אוי למעלה ובלב ואודום, ואוי שגוידל חסד השם הזו, שאוי שם כל יסור, בכל רגע ורד, בכל עניונים הוא נותן לך את זה. וידי יסעורס אהב אמיתיס, ניסרף כל מחשובס והבולם. אז כל מה שאדם חושב שזה מחשבה זרה, כל זה נשרף על ידי שאדם מתבונן, שזה כל מהקודש ברוך הוא. כי באמס עיצה יעיצה לדחוס מחשובס רועס הוא, רק זה ליס אסלהב אסתומת וחשק ורוצן לבדויס ויסבורך, ממילא נסבט לי כל ההבולם. וזה אבוידה סעודם תומת, כל היום והלילה. לראות איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו ממילא, הוא יוצא מה... וידי זה כשהוא עושה מיצה לי, אז בדרך כזו, וכל זה בו ידי שמיע סרוצן, כל היום הנהל. דו ספשט, דו סרשת, אף היא ממזבח החיצון. תיקד, מה פה במדבח החיצן זוגת? זוגת, כזה שהיא אוהלה כידי זה האש, כש גם עליה למחשוב הרוא בעצמו. ברגע שאתה יודע שכל המחשבות רואות זה לא מציאות, זה סיבה, זו אחד איזה לובוי. לדוויקס אור אליון, וזה שכוסה והרמס הדשן, שיש הרומה והעליה לכל הדשן, לכל הפסולת. היום זה, עסקים גדולים עושים מפסולת, נכון? עושים פסולת אורגני, ממחת גנץ דלק, מת אנרגיה. מישהו אמר לי עכשיו באמריקה שעושים, תחילו מישהו המציא מזבל פרות לעשות אנרגיה. היום מחפשים מכל מיני זבל לעשות אנרגיה. גם אנחנו כל הזמן לוקחים את הזבל, את המעברים, ועושים איזה אנרגיה. היום זה ביזנס גדול זה. זה מילה דוס דוס הזוג זו. זה מה שהוא אומר, איש תומד של הנר מצוותו יאור, מאיפה תדליק את זה? דווקא מזבח החיץ, שם שאתה רואה, איך שהקדוש ברוך עוזר לך כל פרט ופרט, פנדוטן כאן סתנמנו בדיס להווס עבודיס השם. זה ספסם בסוף.